תגיע. נכון, בגלל זה אני לא חושבת להיות לא... אז איך מחליטים? לפי מה מחליטים? זוקי קוריה. לפי מה מחליטים? לפי מזג האוויר. לפי מה את חושבת שמחליטים בסוף? מה זה לא משנה? מה זה משנה? פה יש יתרונות וחסרונות, פה יש יתרונות וחסרונות, פה זה מגרש משחקים אחד, פה זה מגרש משחקים אחר, מה זה משנה? ונניח שתביא ילד, איך תקראי לו? לפי מה תחליטי? אולי שם אחר. לא שמות כאלה בזה. לא, סליחה. לא, זה לא כל כך נכון, אבל גם פה יש לך התלבטויות, ואולי ככה, ואולי ככה. אין לזה סוף, נכון? נכון. אוקיי, מה את מבינה? שזה לא משנה מה נבחר. לא, מה את הולכת לעשות פרקטית עכשיו? מה פרקטית זה משנה? מה ההתלבטות שלך? מה ההתלבטות? בוא נתחיל מהתחלה, רוצה להביא ילד. כאילו, מה, את עדיין מצפה, אולי אם אני אעשה את זה ואת זה ואת זה, אולי זה יותר טוב מהשני, נכון? אבל אין יותר טוב מהשני. ההתלבטות זה כאילו, להביא את זה בזוגיות או להביא אותו לבד? מה זה משנה? מה זה משנה? יש איזה שואל. רגע, יש איזה הדפנס. ברור שזה התלבטות, אבל אני שואל אותך, מה זה משנה? זו חוויה אחרת. כי את בראש שלך מצפה, ברור, זו חוויה אחרת. גם אם אולי תהיה סינית, אולי תהיה נצרי, אולי תהיה נזירה, אולי גם חוויה אחרת. חוויה, יש הרבה חוויות. אולי תגידי, את רוצה לדבר, זה חוויה לצפור. זה גם חוויה, כל זה חוויות. תסתכלי. את בראש שלך, יש לך מחשבה שאומרת לך, אולי אם אני עכשיו עם זוגיות, בלי זוגיות, אולי זה יהיה יותר טוב מהשני. נכון, חוויה תהיה שונה. לא, אולי זה גם יהיה יותר טוב מהשני, אבל אין יותר טוב מהשני. זה יש לו חסרונות ויתרונות, זה יש לו חסרונות ויתרונות. זהו. זהו. אין משהו שיותר טוב מהשני. אפשר לעשות ספר מה היתרונות של זה, אפשר לעשות ספר מה היתרונות של זה, אפשר לעשות חסרונות של זה, חסרונות של זה, מה שאת רוצה. אבל חווה משהו אחר. נכון, נכון, אבל אין לזה... אבל מתגלה... לא, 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 לא. אפילו אתה חווה את אותו דבר רק בדרכים אחרות. אוקיי. כי בסופו של דבר אתה חווה כעס, שנאה, אהבה, תסכול, לר, זה רק מסיבות אחרות. אני אגיד לך מה היתרון, נגיד. מה היתרון בלהביא ילד בזוגיות? שיש יותר אהבה, נכון? עכשיו, מה החיסרון בלהביא ילד בזוגיות? שיש פחות אהבה. את יודעת את מי את אוהבת בזוגיות פחות? את הילד. כי חלק מהאהבה מתפצלת לבן זוג. אם תביא ילד... או שלא, או שלא. רוב האהבה הולכת לילד. זה בדיוק. לא, זה בדיוק מה שאמרתי לך עכשיו. היתרון, את יודעת, אם תביא ילד לבד, את תרוויחי מה שאף אחד לא מרוויחה. שכל האהבה שלך תלך לילד. ושלא אליי. ושלא אליי. כן, הוא לא יוכל לברוח. מה? הוא לא יוכל לאהוב גם את האהבה. יש לו רק אולי. זה מאוד קשה לגדל ילד לבד. אז שהיא תגיד את זה. אבל היא לא אמרה מה שהיא יכולה. לא, זה דווקא מהפחד הזה לא עולה לי בכלל. נכון. רגע, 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 תקשיבי, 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 תקשיבי. אם היא הייתה אומרת, תראי, אם היא הייתה אומרת אני רוצה ואני לא יכולה, או אני חושבת שאני לא אהיה יכולה, זה נושא שיחה אחרת. קודם כל אמרתי לה, את רוצה? כן. את יכולה? כן. יכולה לצמר מכל הבחינות, כאילו כל... מכל הבחינות, יכולה. אני לא מודאגת מה עדיף. מנת הכלכלית. לא יודעת מה עדיף. לא מרגישה שזה משהו... את יודעת למה היא לא מודאגת? את יודעת למה היא לא מודאגת? אוקיי, יש לה מספיק משאבים. אוקיי, לא יודעת כמה משאבים צריך. לא מודעת. רגע, עוד אופציה. או שהיא חושבת שהיא לא תצטרך עם המשאבים. היא אומרת, אני אותו, הוא יוכל רק... חצץ. לא, צי זה, גם זה, רגע, סליחה, בוא נעצור פה, גם זה לא נכון. בוא נגיד שעכשיו היה לו בן זוג שמרוויח הרבה כסף. את חושבת שהילד שלה היה יותר מרוצה? את חושבת שאתה חושבת שיש לה מספיק כסף? גם לו יש משפחות שלמות שמרוויחות פחות ממה שהיא מרוויחה לבד. ומגדלות יותר ילדים, והילדים לא חולים. גם זה אפילו, יש משפחה שלמה עם הילדים שמרוויחה פחות ממה שהיא מרוויחה לבד. יש משפחות שמרוויחה כפול 5, כפול 10 מה שהיא מרוויחה, והילד מתלונן שאין לאבא שלו מספיק כסף, ואין לו ההוא מספיק כסף, ולא... זה אותו, זה לא נכון? זה נכון או לא נכון? גם זה, אין לזה סוף, אה? אני לא בטוחה שזה... רגע, במה? אני לא בטוחה ש... היום, אני לא בטוחה שפחות כסף... כל אלה שמתלוננים, אך בהפגנה, מרוויחים מספיק הרבה כסף, עדיין אין להם, נכון? והם מרוויחים הרבה כסף, חלק גדול, מאלה שבהפגנה של 400,000, לא הרופאים, מרוויחים הרבה כסף, אין לנו.
לא גומרים את החודש. למה אתה לא גומר את החודש? כי אתה חייב את זה, וחייב את זה, וחייב את זה, וחייב את זה, וחייב את זה. אז זה רמת החודש. מה זה משנה? כי רמת החיים שלך היא כזאת, וההכנסות שלך זה, ואתה תמיד רוצה יותר, זה לא משנה. יש מישהו שגומר את החודש? אז הוא גומר את החודש. נגיד, ביל גייטס גומר את החודש, יש לו בעיות אחרות. הוא אומר, אני לא מצליח למלא את עצמי. למה? כי יש לו בעיות אחרות. יש משפחות שיש להן פחות ממנה, וגם חיים. כל המשפחה חיה. זה לא נכון. זה לא... גם זה יש יתרונות וחסרונות. אין לזה סוף. אולי אם לילד שלה יהיה פחות, הוא ילמד להעריך יותר. אולי אם לילד שלה יהיה פחות, הוא יהיה יותר חרוץ בלימודים. אולי אם יהיה לו פחות, אז הוא יותר יעריך. יכול להיות. ואולי אם יהיה לה עכשיו פי 100, הוא לא יעריך אותה. הוא יגיד לה, סתם שיאמן לך את זה. יכול להיות הפוך. יכול להיות שאם יהיה לבן זוג, אז הילד יאהב את הבן זוג יותר ממה שרוצה. כן, יכול להיות הרבה דברים. יכול להיות הרבה דברים. מה את אומרת? מה את חושבת? פשוט, תקשיבי. מה שאני חושב, זה שההתלבטות שלך נובעת מכך שיש לך בראש ציפייה שאולי יהיה משהו מושלם. אולי אם אני אחכה 3 שנים ואני אכיר מישהו ב3 שנים האלה, אולי, ואני אביא איתו ילד, אולי זה יהיה מושלם, נכון? אולי זה יהיה הרבה יותר טוב מאשר להביא לבד, נכון? אני מנסה להסביר לך, אני יודע, אנשים לא רגילים לחשוב ככה, אבל אין כזה. בן אדם שאין לו כסף, בכלל, הומלס, את חושבת שיש לו יותר בעוד ממך? לא, אני לא מודעת לזה שזה לא יהיה מושלם משום מצב. מאוד מודעת, שגם אם תהיה לי זוגיות ואני אהיה באותו במסגרת של זוגיות... לא, לא רק לא מושלם, בסוף זה יתאזן לך. בסוף איכשהו יהיה לך צרות אחרות. נכון, זה לא... גם אם אני אביא אותו בזוגיות, זה לא מבטיח לי שום דבר מושלם. יכול להיות שזה יכול להיות שאת תריבי עם בעלך, ואז הילד יהיה בטראומה, ואז הוא גם ישנא אותך, כי ראה איזה. גם יכול להיות, הכל יכול להיות. מה שאני מסביר לך, תקשיבי, שני דברים. שבי עם עצמך, תקשיבי, תסתכלי על זה כעל הרפתקה, אוקיי? כעל חוויה. עכשיו, השאלה שאת יותר צריכה לשאול את עצמך, זה מה המניעים ומה העלות ומה התועלת. זה השאלה היותר חזקה, את מבינה? זה השאלה המרכזית. כן. אבל אף על פי כן, אם את רוצה, תעשי, מה אכפת לך? מה יכול להיות? זהו, שום דבר לא יכול להיות. יכול להיות מה שאני רוצה לעשות עם זה, זה לא, אין פה... אז מה ההתמדדות? בואי נראה עוד פעם מההתחלה, אז מה הבעיה? אני אחזור מההתחלה, את רוצה? כן. להביא ילד יפה. את יכולה? חושבת שאת יכולה? כן. אוקיי, אז מה השאלה? עכשיו מישהו בא אלייך לייעוץ, אומר לך, אני רוצה ללכת למכולת לקנות מיץ. אתה אומר לו, אתה רוצה? כן, אתה יכול? כן, לך. לא, אולי אני אחכה מחר, יהיה יותר טרה. מה אתה רוצה? אתה רוצה? אתה יכול לעשות? רגע, יש, אתה רוצה, ויש אתה רוצה. זאת אומרת, אצלי עדיין זה איפשהו נע ל-50%. שאת לא יודעת אם את רוצה או לא רוצה? לא. כי אני אומרת, אם אני רוצה... מן הסתם, אז הייתי כבר מזיזה את העניינים. לא מעניין מה, כי לא אכפת מה היה. עכשיו, את עושה? עכשיו, הייתי מזיזה את העניינים. זה התמזיזה, את לא מזיזה, זה בעבר. זה בעבר, זה בעבר. עכשיו תעשי, עכשיו תחליטי, עכשיו אני רוצה, אני הולכת לעשות, זה הכל. למה לא? מה אני כאילו מנסה לבדוק מה ההתנגדות? מה קופץ לך? היא מתלבטת לגבי להביא ילד לבד. בסדר? אמרנו שהיא גם רוצה וגם יכולה. עכשיו אנחנו בודקים למה היא לא עושה את זה. אוקיי, אז מה קופץ לך? מה ההתנגדות? למה ש... תראי, אני רוצה שמה שתגידי, זה או שתגידי אני כרגע לא רוצה, וזהו, או שתגידי אני כרגע רוצה ועושה, או שתגידי אני כרגע גם רוצה, גם לא עושה, אבל מקבלת את זה שאני רוצה ולא עושה. יש 3 אפשרויות, או שאל תרצי, ואז אין בעיה, או שתרצי ותעשי ואז אין בעיה, כי עשית וזהו, או שתרצי, אל תעשי, שזה המצב של עכשיו, אבל תקבלי אותו איזה, בלי להתלונן.
יודע, אני גם רוצה וגם לא עושה, וככה טוב לי, ואני מקבל את זה איך שזה. אבל מה שקורה את זה, איך שאת גם רוצה, גם לא עושה וגם מתלוננת. שואלי מה? מה, אני מתלוננת? את לא מתלוננת לי, את מתלוננת לעצמך, לא לי, את מתלוננת. את מתלוננת לעצמך. עכשיו, עוד פעם, מה הבנת אותי? אני רוצה שתצאי מהשיחה הזאת עם כיוון שבסוף, או שאת אומרת, וואלה, אני לא באמת רוצה, שזה לגיטימי. אם היית באמת רוצה, היית עושה. שכח את הדברים האלה, זה לא מעניין. אולי היא רוצה והיא לא עושה כדי להמלל את עצמה. לא, אם היית רוצה לשבת, אבל... אבל זה לא רלוונטי מה היה לפני רגע, אנחנו מדברים על עכשיו, עכשיו את רוצה. עכשיו, אם היא רוצה, היא תעשה? נכון, אבל אני רוצה שאני אומר, אבל כרגע היא לא עכשיו הולכת. אני אומר, בעיקרון, שתחשוב בראש, שתביני בתוכך. תראי, כרגע המצב הוא שאת גם רוצה, וגם לא עושה, ולפי מה שאת חושבת, את לא עושה, כי את אומרת, אולי שם יהיה יותר טוב. אולי שם, אם אני רק שם, אם אני רק עוד שלושה חודשים, אולי יהיה יותר טוב, אוקיי? עכשיו, אני אומר, תבדקי עם עצמך. או שתגלי שאת לא מספיק רוצה, אז פתרנו את השאלה. נכון שאני גם רוצה, אבל אני יותר לא רוצה. ולכן אני לא עושה, כי אני יותר לא רוצה מה שרוצה. אוקיי? אופציה שנייה. לא, כרגע, לא, כרגע היא חושבת שהיא רוצה ולא עושה. אבל זה טעות לחשוב ככה לדעתי. זה טעות. לדעתי, בבית מסוים. טוב מאוד שזה טעות. רגע, אני אסביר. מי אמר שזה טעות? תקשיב, מה זה משנה, מה זה משנה בכלל? עובדה, העובדה היא שהיא כרגע חושבת שהיא מאוד רוצה, והיא לא, והיא בלי ילד וזה עושה לה קונפליקט. זה עובדה. אפשר לבחון את הדבר. זה, זה משנה מה לה לעשות. מה לה לבדוק את הדבר, לבדוק את הדבר, ועכשיו תשבי עם עצמך. תקשיבי, אין שום דרך בעולם שתגיעי למסקנה שאת בכלל לא רוצה ילדים, ואין שום דרך בעולם שתגיעי למסקנה שאת רק רוצה ילדים. אין אופציה רק לרצות או רק לא לרצות. את תמיד יהיה לך גם רוצה, גם לא רוצה, בסדר? כן, בסדר. כי תמיד, גם אין אופציה שתחשבי שרק עם זוגיות זה טוב, או שרק עם זוגיות זה רע, אין זה. בסוף, עכשיו, שאלה במינונים. עכשיו, שבי עם עצמך, תתבונני. יכול להיות שאת יותר לא רוצה להביא ילד מה שהיא רוצה. ואז, אני יותר רוצה להיות פה מאשר לטוס לסין. אני גם רוצה לטוס לסין, אבל אני יותר רוצה להיות פה. אוקיי, זכותי לקטר למה לא בסין, אבל אני יודעת שאני יותר לא רוצה להביא ילד, ולכן טוב לי עם זה שאני לא מביאה ילד. זה אחד. אופציה שנייה, וואלה, אני יותר רוצה להביא ילד, ואני הולכת להביא ילד, זהו, לא אכפת לי במחשבה שאומרת לי, אתה יודע, שם יהיה יותר טוב, אין יותר טוב, אני עכשיו רוצה, אני עושה, לא אכפת לי המחשבה שיהיה יותר טוב, לא יהיה יותר טוב, אין יותר טוב, שיותר טוב, שיתקשר, אין יותר טוב, בסדר? עכשיו, ואופציה שלישית, אני גם רוצה, יותר אפילו, וגם לא עושה, כי משעמם לי, בא לי למצוא סיבה לבלבל,